שלום וערב טוב לכם מהאצטדיון בנתניה, רבע גמר גביע המדינה, המנה העיקרית לערב זה. מפגש על טהרת ליגת העל, שתי קבוצות שהן מרגישות שבעת הזו יכולות ללכת כל הדרך קדימה. במיוחד נכונים הדברים לגבי מכבי נתניה שרוצה חותמת על שנים טובות תחת דראפיץ' ברדה. הוא טוב של מוחמד לבו של ברשצקי, מלמד ובן שיראי שם במרכז. ברשצקי מגביע, קניקובסקי פנוי, קניקובסקי הולך לבד, נבלע ועכשיו בן שיראי! מצב ראשון מצוין למכבי נתניה, פטוס בן שיראי הרגיל אותנו לטוב. תראו איזה חילוץ כדור של עלי מוחמד, ועכשיו קניקובסקי בפנים אל השער. זהו בן שיראי שמגביע, וברשצקי מ6 מטר אפילו לא מוצא את המסגרת. הגבהה מעולה של בן שיראי עם הפלש משל היה בנילם. זהו יחמיר היקה, 169 סנטימטר של איכות, כך אומרים במכבי נתניה. קפטן נבחרת אלבניה. מוחמד טוב קדימה, בן שיראי מחזיר למוחמד, מלמד שם, הנה הוא עכשיו עם הכדור, מוצא את ברשצקי, חותך לאמצע וברגל שמאל הפינה הקרובה הוא קל מצחקי. בן שיראי הוא אייקון אחרי ההפרשות בשבת. הנה הוא שוב, בן שיראי מול פסר, עובר מצוין בן שיראי, עדיין בן שיראי, דייגו ארמנדו בן שיראי, איזה שער מופלא של המונטנגרי. 1-0 מכבי נתניה, מה תגידו על זה? כוכב נולד, חוץ מזה שהוא כבר הרבה זמן כוכב. איזה יופי של גול, איזה יופי של גול. הגנה של פתח תקווה כל כך מפחדת מהפנדל שהיא שוכחת את הגול. איזה דריבל הוא עושה, נראה כבד, נראה מסורבל, שחקן סטטי. תראו את הטכניקה, את המהירות, מדלג, מבטל את ההגנה. איפה הוא מתחיל, יאללה. שיראי מפעיל שם לחץ על דנינו, וטעות שם של גיגי וכמעט שבן שיראי מעניש. חבר'ה, אל תתעסקו עם פטוס בן שיראי, אל תתעסקו איתו. דני ישנה. כפיר מזרחי, השתחררות יפה שם, קופר, בסופו של דבר הכדור הזה בידיים של דני עמוס. מצב מסוכן למכבי פתח תקווה, אפרופו ההירדמות של נתניה.